מסלול ג'יפון נעים, מסלול לאור. בעברו היה מסלול קשוח וצר, בעקבות סיבות שונות. הרחיבו אותו לרחב מאוד, לא נקרא את הפרטים. מי שחושב שזה לא תלול, אני מפרות למטה, חושים למעלה, וכל הדרך פה מחובנת מהפרות. בדרך כלל יש פה גם צבעים וסוסים. יאללה, בנצ'ו, תחליט. בנצ'ו, תחליט לנו את השער בקר. שער בקר, תקבל טיפה נראה משהו. שם חוט בצד שמאל החוט. פותחים, סובבים שערי בקר, אנחנו צריכים לרדת שם למטה לתוך בית העלמין. כשאני ירידה חזקה, אני ארד עוד מעט. אני בנצ'ו פותח, בנצ'ו סוגר. מה התפקיד של בנצ'ו? פותח וסוגר. מה זה השם בנצ'ו? סתם. הוא יהיה עייף היום.